ואיפה הגלות? הגלות היא בתוך האדם עצמו. ועיקר הגלות זה פעם הלך פעם גלח. ועומק הדבר זה המלחמה בין הנפש הבהמית ובין הנשמה האלוקית. אומר רבנו אריה הקדוש יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר רבנו אריה הקדוש שכל המציאות שאנחנו רואים בעולם ובעם ישראל זה גילוי לפי למלחמה שיש בתוך האדם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את כל העולם כולו לפי נשמות ישראל. נשמות ישראל בעצם קובעות את כל מציאות העולם. אנחנו חושבים, יש היום החכמים, עשירים, גדולים, יש להם השפעות, יש להם כוח, נשיאים, המעצמות. צריך לדעת שלפי המבט האמיתי, ההסתכלות האמיתית, צריך לדעת כל מה שאנחנו רואים בעולם זה הצגה, זה תיאטרון, זה בכלל לא אמיתי. אובמה זה סוג של בובה אמריקאית. וכל אחד, כל אחד יש לו איזה תפקיד, איזה תפקיד. מה באמת גורם לכל המאורעות, לכל התהליכים שקורים בעולם? המצב של נשמות ישראל. איפה שאדם יהודי נמצא, זה משפיע וגורם אל כל העולם כולו. ורגע הקדוש ברוך הוא לוקח את כל נשמות ישראל, והמצב שלנו בעצם פועל את כל הפעולות בעולם. לכן חז"ל אומרים, ששאלו את רבי יהושע בן לוי, היה אחד החכמים, פעם אחד הוא נפטר וחזר, מוות קליני מה שאנחנו קוראים, אבל הוא עלה, היה בגן עדן, חזר, שאלו אותו מה ראית? מה הוא אמר? עולם הפוך ראיתי, הכל הפוך, כל מה שאנחנו רואים היום חשוב, משפיע, בעל עוצמות, בעל כוחות, במבט האמיתי אנחנו נראה שהם בכלל היו איזה כמו חיילים של שחמט, הזיזו אותם והוליכו אותם, ובמדמה של העולם הזה נדמה להם שהם באמת משפיעים. אז מי, אם הם לא משפיעים, מי משפיע? אני אגיד לכם מי משפיע. משפיע איזה ברסלבר אחד שהלך לשדה והתחיל וצעק לקדוש ברוך הוא, זה צעקה אחת מעומק הלב. אז כל המאורעות של העולם עכשיו מסתובבים לפי הצעקה שלו. הצעקה שלו עכשיו מזיזה את כל העולם. כי הקדוש ברוך הוא מנהיג את כל מציאות העולם לפי המצב של נשמות ישראל. איך שאנחנו, איפה שאנחנו נמצאים. מה שאנחנו איך שאנחנו מתנהגים, מתחזקים או נחלשים, עולים, יורדים, כל זה משפיע על כל מציאות העולם.